בפסח אוכלים מצות ובחנוכה סופגניות. בראש השנה טובלים תפוח בדבש וביום העצמאות עושים על האש. מה בפורים? אוזני אמן. אבל למה? ממתי אנחנו נוהגים לאכול איברים של טיפוסים שאנחנו לא מחבבים? התשובה, גבירותיי ורבותיי, היא זו. הרבה דברים רעים אפשר לומר על המן האגגי. רודף כבוד, יהיר, רלב, אכזרי. אבל אם להיות אמיתיים, דבר טוב אחד בכל זאת היה בו. הבן אדם ידע להקשיב. כשהוא מתלבט מה לעשות, הוא מדבר עם אשתו ויועציו וממש מקשיב למה שיש להם להגיד לו. ואולי לזכר זה, מאז ועד היום אנחנו נותנים כבוד לאוזניים שלו. כי להקשיב זה מפתח זהב למערכות יחסים בחיים. אומרים שאלוקים נתן לאדם פה אחד ושתי אוזניים, כדי שהוא יקשיב כפליים ממה שהוא מדבר. הבעיה של אנשים שהם מדברים פי כמה ממה שהם מקשיבים. כיהודי, קריאת האמונה שלנו היא שמע ישראל. קודם כל, לשמוע. ולכן, עוד לפני שאנחנו מדברים ואומרים את כל מה שיש לנו, בואו ונקשיב. זה חשוב בקשר עם אנשים, בזוגיות ומעל הכל, מול הילדים שלנו. האם אנחנו, הורים מקשיבים?